שלום, קוראים לי פרופסור יהודה אדלר. והיום אני מבקש להפנות שאלה לצעירים שביניכם. באמת לא אכפת לכם? ראיתי את המסיבות בפורים ברחבי הארץ והזדעזעתי. התקהלויות לא אחראיות שמסכנות את כולנו. ייתכן מאוד שבגללם נראה עלייה בתחלואה ובמיתים בעוד כשבועיים. שבגללם לא נחגוג בפסח עם המשפחה פעם נוספת. אז האם המסיבה שווה חיי אדם? ממליץ לכל בלייני החג הזה לעשות עם עצמם חשבון נפש. שימו לב שבשבוע האחרון מקדם ההדבקה עלה, בעיקר כי הרבה צעירים נדבקים. אנחנו רואים עלייה בילדים החולים, יותר נשים בהיריון בטיפול נמרץ, ואתמול אפילו עובר שנדבק ונפטר. אתם מסכנים את המשפחות שלכם, את ההורים שלכם, את הסבא והסבתא שלכם, את החברים שלכם. זה טמטום שעלול לעלות לנו ביוקר. תהיו אחראים ורוצו להתחסן, רק כך ננצח. מילה של פרופסור.